הגיע הרגע הגדול, אתם עוברים דירה, אבל לא יודעים מאיפה בכלל מתחילים? צריך לארוז את הכל. בגדים, כלים, משחקים, ספרים, ניירת, הכל בלגן. אין זמן, וזמן זה כסף, והכיס נקרע, וההובלה, ואז לפרוק, ולסדר, ועוד יותר בלגן, ועדיין אין זמן, והראש כבר מתחיל לכאוב, ואתם רק רוצים להמשיך בחיים שלכם בשקט, שהכל יעבור חלק? היי, שמי שרית גושן, בעלת סידורים, עושים סדר בחיים, חלוצת תחום סידור הבית המקצועי בישראל ומפתחת שיטת מנג'מנט לסדר. אני מאמינה בחשיבות של הסדר להתנהלות נכונה וטובה יותר בחיים שלנו, ואני פה כדי לעשות לכם סדר בחיים. בתכנון נכון ויעיל פוגעים כמה שפחות בשגרה, אבל גם התכנון דורש זמן ומיומנות. אני מזמינה אתכם לקבל את המדריך הקצר שלי שיסביר לכם בדיוק כיצד לעשות את זה נכון, חכם, יעיל וזול יותר. כל שעליכם לעשות זה להשאיר את כתובת המייל שלכם והפתרון למעבר רגוע כבר בדרך אליכם.